טוב. אז האמת היא שמה שאני רוצה לדבר היום זה כן על החוויה שחוויתי השבוע האחרון, או בשבועיים האחרונים, כי אני חושב שהיא מאוד נוגעת לענייננו פה. ואני אתחיל בכוונה מהסוף. הסוף הוא שמה שאני אומר תמיד, שום משמעות בעיניי, להיות רוחנית, אם לא משתמשים בזה בחיים עצמם. אה, רק לגדל רסטות ולהסתובב משרוואלים ולשבת כל היום באום ולעשן ג'וינטים, לא שיש בזה רע, אבל אני לא חושב שזה המטרה האמיתית. המטרה האמיתית זה לראות איך הדברים שאנחנו עוסקים בהם משמשים אותנו בחיים. אה, ואני אחזור בכלל בהתחלה מהסוף. הסוף הוא שלקחתי לעצמי מטרה שהיא די גדולה, זאת אומרת, היו לי שם, זה היה מגוון של מטרות. הדבר הראשון היה להגיע מפורטוגל לשוויץ. זו נסיעה של, תלוי באיזה דרך בוחרים, בדרך הקצרה זה 2100, בדרך הארוכה זה 2400. בדרך עם רמז, הדרך הארוכה 2400 יותר קלה. נסעתי הלוך ב-2100 ובחזור ב-2400. פחות הררית בטח. כן, כן, פחות הררית, זה בדיוק זה. ובמיוחד אם אני נוהג עם קרוון מאחורה, שהופך את הנהיגה ליותר מורכבת. זה לא נהיגה פשוטה. אז בדרך הלוך הגעתי לאזור, הגעתי לאנסי, שזה קרוב, החלטתי שאני נח שם. הגעתי תוך יומיים, זאת אומרת כל יום נהגתי כ-1,000 קילומטר, ובדרך חזור, ומה שעשיתי, עשיתי בעצם, יצאתי מפורטוגל, עליתי לארץ הבסקים, לצפון הפירנאים, בחיבור של הפירנאים עם הים, באזור של בילבאו, מי שמכיר. באתי מלמעלה, ואז ירדתי את כל צרפת כדי להגיע לאזור ז'נבה, ומז'נבה הנשיא, לחתוך לשוויץ זה כלום, זה שעתיים, זה קרוב שם. אז זו דרך שעשיתי הלוך, בדרך חזור, חשבתי שאני עושה את זה מלמטה, אז בלילה הראשון אמרתי, אין לי מושג איך אני ארגיש בנהיגה אחרי התחרות, אז החלטתי שאני עושה יום קצר, אז נהגתי רק 700 קילומטר, ועצרתי בפרובנס, ואז מה שעשיתי, עשיתי את כל ספרד למטה, ואת כל צרפת, יצא לי לעשות, בעצם את כל צרפת עשיתי מלמעלה למטה, הגעתי ממש מהחופים של האטלנטי, עד החופים של הים התיכון בצרפת, עשיתי הכל. ובספרד עשיתי אותו דבר, בחלק הלוך תפרתי את כל החלק, את כל ספרד ממערב למזרח בחלק העליון, בחזרה באתי מכיוון ברצלונה, ברצלונה מדריד ותפרתי חזרה לפורטוגל. אז יצא לי לראות די הרבה, יצא לי לראות את כל ספרד ואת כל צרפת בטיול הזה. עכשיו, חלק מהמטרה שלי הייתה גם לראות איך אני מתמודד עם הדבר הזה. אז בלילה הראשון בדרך חזרה, סך הכל נהגתי 700 קילומטר פחות או יותר, אולי קצת פחות, וביומיים אחרים סגרתי את ה-2400, זאת אומרת מה שנשאר שם. עשיתי 800 ביום השני, וביום השלישי, סליחה, עשיתי כמעט 1,000 ביום השני, וביום השלישי מה שנשאר, שזה היה איזה 750 קילומטר. אז קודם כל זה נשמע מספרים אדירים, וכן, זה מספרים גדולים. זה אומר שצריך לשבת מאחורי, זה יום שלם, זה לצאת, חלק מהימים יצאתי ב5 בבוקר, חלק מהימים יצאתי ב9, תלוי איך זה יסתדר לי. חלק מהימים ישנתי במקומות מסודרים, וחלק מהימים ישנתי לא ממש בצידי הדרך, אבל בכל המקומות האלה יש תחנות דלק עם חניות אדירות ממדים למשאיות, כי זה מה שמשאיות עושות. משאיות שחוצות את אירופה, נוהגים 8-9 שעות ביום, ואחרי זה הם צריכים לנוח. יש להם חניות אדירות ממדים מסביב לדברים האלה. עכשיו, אז ההתמודדות אחת הייתה התמודדות של הנסיעה. ההתמודדות השנייה הייתה שברגע שנכנסתי לאוטו והתחלתי לנסוע, גיליתי שיש לי כמה בעיות טכניות בקרוון שלי, שלא ציפיתי שיהיו, וצריכה להתמודד איתן. למשל, מה שנקרא, כל החשמל 12 וולט שלי לא עבד. פשוט הפסיק לעבוד מאיזושהי סיבה, ואני לא יודע למה. ויש לי פאנל סולרי, וזה אמור לטעון, מה שאומר שהדרך היחידה שהמערכות אצלי בקרוון עובדות, זה רק אם יש לי מה שקוראים חשמל חוף, מי שמגיע מעולם של יאכטות. אם אני מתחבר ב-220 מבחוץ. כן. וזה אפשר לעשות, דרך אגב, אני לא סתם נותן את ההשוואות ליאכטות, כי זה יאכטה יבשתית קרוון. יש לי מספיק ניסיון ביאכטות כזה, זה אותו דבר, עם מערכות מאוד דומות דרך אגב, ממש מערכות מאוד דומות. אז הייתי צריך להתחבר ל-220, אז חלק מהמקומות הייתי צריך 220. עכשיו באופן עקרוני המקרר שלי יודע לעבוד על 12 וולט, אבל זה לא עבד. אז מה עושים כשמתחילות כל הבעיות האלה? עכשיו, החלטתי שאני מגיע בלילה הראשון, ידעתי שאני ישן בתחנת דלק,
בלילה השני החלטתי שאני ישן במקום מסודר עם 220 וולט, ואז הגעתי לאנסי, ויש שם בערך 4, 5, 6 מקומות של קמפינג, וכולם היו מלאים לחלוטין. לא היה מקום שינה אחד באותו מקום. מי שלא הסתובב בצרפת אי פעם בקיץ לא ראה מראה של, ואני לא מגזים, אלפי מכוניות עם קרוונים, פשוט אלפים. איפה שלא נוסעים בכבישים זה פשוט כמות אדירות. גם אוטו קרוונים וגם קרוונים נגררים, פשוט כמויות אינסופיות של הדברים האלה. אז נאלצתי לשנות תוכניות תוך כדי, ולישון בחנייה של הסופרמרקט המקומי, כמו יחד עם הרבה קרוונים נוספים, רק אצלי אין חשמל חוף. אני בלי מערכות, בלי כלום. אז איך עכשיו, למה אני מספר את הסיפור הזה? כי הסיפור הזה דורש התמודדות עם הלא נודע. זה כבר התמודדות עם לא נודע. זה כבר התמודדות עם דברים שלא לא צופים להם, שלא צפיתי שיקרה. וצריך לדעת להתמודד איתם תוך כדי. עכשיו, מה אני עושה כשאני בדרך, ואני מגיע, ואני ליד האגם בנשיא, לילה שני, ואני לא יכול, ואין לי איך להתקלח ואין לי כלום. אז הנשיא, מי שלא זוכר ולא יודע, יש שם אגם גדול. אז את המקלחת עשיתי באגם באותו בוקר. עושים מה שצריך, נכון? טבלת במקווה, מה אתה רוצה? בדיוק. וגם המים לא קרים. גדול קצת, כן. כן, זה אגם גדול, וגם המים בו לא קרים, כי אגם די, הוא רדוד, הוא די רדוד. אז המים לא קרים, אז אין שום בעיה. חוץ מזה, אני גם בוגר מקלחות קרות של כבר איזה 3 שנים, 3.5, כמעט 4 שנים, אז בכלל אין לי בעיה עם מים, אז זה בכלל לא בעיה. ויש לי מקורות סובייטיים, אז בכלל. אני עושה מכל הכיוונים בעניין הזה. אבל זה להתמודד עם לא נודע, ולהתמודד עם לא נודע של אז מה אני עושה עם המקרר, עם האוכל שהבאתי מהבית שלא יתקלקל. אז הפתרונות קיימים בכל מקום, זה לא פתרונות מורכבים, אבל צריך כל הזמן לחשוב. אז קניתי קרח, שקיות קרח, והפעלתי את המקרר, כמו שזוכרים קראו למקרר פעם ארגז קרח, אז זה בדיוק מה שהוא היה אצלי, הפך להיות אצלי ארגז קרח. ואז השקית של הקרח נזלה לי, אבל תמיד יש כל הזמן דברים, כל הזמן יש שטויות בתוך הדבר הזה. אז זה התמודדות אחת בסיפור הזה. זה מצחיק, יש לי גם גז בקרוון, אבל כדי להדליק את הגז יש מצת, אבל המצת לא עובד כי צריך חשמל. אז הייתי צריך לקנות מצת כזה של סיגריות כזה. אז לכל יש פתרונות, אין שום דבר שהוא לא פתיר. אבל כשאני עומד לפני תחרות שהיא מאוד גדולה ומאוד מורכבת, ואני צריך להתמודד עם כל הדברים האלה ולשנות תוכניות תוך כדי תנועה, אז זה הופך את זה ליותר מעניין. רציתי להיות 2 לילות באנסי, אבל מכיוון שלא מצאתי שום מקום, אז עליתי לכיוון שמוני, שזו הייתה המטרה שלי. המטרה שלי הייתה להיות לילה אחד בשמוני, בסוף הייתי 2. עכשיו, חששתי שגם שם לא יהיה מקומות, אבל גיליתי כשהגעתי לשם שיש כמות הקמפינג סייט שם היא אדירת ממדים, אינסופית, אני לא חושב שאפשר למלא את זה בכלל. אז ישנתי שם 2 לילות, בסוף, בשמוני, וגם רצתי שם בערים, שחלקנו מכירים טוב כבר. זהו, אז שינוי תוכניות תוך כדי תנועה, זה הדברים האלה, זה דבר אחד, וכל זה, אם להתייחס לכל הסיפור הזה כאל הרפתקה, כי זו הרפתקה, סך הכל זו הרפתקה. עכשיו צריך גם לזכור, אבל לאורך כל הסיפור הזה, אני צריך להגיע לשוויץ ביום רביעי, וקיוויתי שהקרוון פארק שאני אמור להיות בו בשוויץ, למרות שהכנסתי הזמנה ולמרות שאישרו לי את ההזמנה, לא רציתי לראות שזה באמת עובד, כי עם הניסיון שלי באנסי אמרתי, רגע, יכול להיות שאני אגיע לשם ולא יהיה לי בכלל מקום. אז מה אני עושה עם זה? אז גם זה עושה קצת מתח לתוך הסיפור, ורציתי להגיע ביום רביעי, מכיוון שרציתי שיהיה לי רציתי זה יום להירגע. את התחרות התחילה ביום שישי בבוקר, כן, שישי ב8:30 בבוקר, אז רציתי להיות שם ביום רביעי, אז צריך גם קצת להיות עם עידו, לדבר עם עידו לפני, כזה לסגור איתו כמה דברים אחרונים שלפני, לראות איך אנחנו מתארגנים, כי הייתי צריך להגיע גם באמצע הלילה לאיזו תחנה בפיס דל תוך כדי לפגוש אותו, ואיך אני עוקב אחריו, שום דבר לא מורכב, אבל כל הזמן צריך לתפעל משהו. ועדיין אני צריך להיות ב-CE, כי אני הולך לרוץ עם מישהו, זה לא ריצה שלי. אז כל הדברים האלה קרו, ותוך כדי זה, וצריך לשמור על מצב רוח טוב, כי זה הכל הרפתקה בסופו של דבר. אז בשמוני היה לי מאוד מאוד נחמד, וכשהגעתי לשוויץ גיליתי שהפארק שלי היה בסדר, הוא היה די ריק אפילו, למרות שגם בדרך ראיתי כמה פארקים, ואמרתי, טוב, אם אני לא אגיע לשם, אז פה יש מקום, ופה יש מקום, ופה יש מקום. כזה עקבתי בדרך, בנסיעה.
יודע מה אני עושה עם זה. תוכנית ב', תוכנית ג', תמיד צריך שיהיה לנו תוכניות מגירה, נכון? זה מה שאנחנו תמיד עושים בדברים האלה. ואז הגעתי והתחרות התחילה ביום שישי בבוקר, ומה שעשיתי, מכיוון שידעתי שאני צריך להגיע לאיזה כפר קטן ביום שישי בלילה מלון, אז החלטתי שבשישי בבוקר אני נוסע לכפר הזה רק כדי שבלילה אני לא אצטרך לחפש בדיוק לאיפה אני נוסע. זה לא רחוק, זה 15 קילומטרים איפה שישנו, מהכפר שבו ישנו בתחילת התחרות. אז הקטע המעניין היה שנסעתי ביום, וכמו שאני מגיע לכפר ואני רואה את המלון ואני מחפש, אני רואה איפה אני הולך לחנות את האוטו וכל זה מתארגן מראש, ואז אני צריך להיכנס חזרה לאוטו ופתאום מתחיל לי כאב אדיר בצד, כאב שאני לא מכיר, כאב חד בצד פה, כמו כליות כזה. בחיים לא היה לי דבר כזה, כן? זאת אומרת, היה לי פעם אבן בכליות, אמרתי, לא יכול להיות שעכשיו יש לי עוד פעם אבן בכליות משום דבר. היה כאב כזה, ואחרי זה חזרתי חזרה, ופתאום הייתה לי בחילה נוראית ונפילת אנרגיה, אמרתי, what the fuck, אמרתי, טוב, משהו עובר עליי. אבל גם פה, גם עם זה צריך להתמודד, וגם זה חלק מההתמודדות. וגם מזה, השתדלתי לא להתרגש, אמרתי, טוב, זה מרגיש כמו נפילת סוכר, אז בואו נכין אוכל. הכנתי אוכל, באמת כל הכאבים נעלמו. בדיעבד אני יכול להגיד שזו הדרך שלי הייתה להתמודד עם הלחצים שהיו לי לקראת התחרות הזאת. עכשיו, למה לחצים לקראת תחרות? א', כי מדובר אם נסתכל בצורה אופטימית, אופטימית זה 85 קילומטר על בערך 6,000 מטר טיפוס, זה אופטימי. בחיים זה תמיד מי שמכיר את התחרות האלה יודע שאומרים שהתחרות היא 158 קילומטרים, אז בבוקר הם כבר אמרו שזה 162, ובשעון של עידו, זה שעון של פילקטי, כמובן שזה היה יותר, זה היה יותר קרוב ל-165 קילומטרים. ולכן כשידעתי שזה 85, ידעתי שזה 85 אופטימי. זה כנראה יותר קרוב יהיה ל-90, וזה כנראה מה שהיה בסוף. זה לא כך משנה הרבה, אבל זה... אז א', זה צריך, אמרתי שאני צריך לרוץ בגילי המופלג, בגילי המתקדם, לרוץ 90 קילומטר. אני חושב שהייתי זקן האנשים שם במרוץ הזה. אני חושב שהיה בין 6,500 ל-7,000 מטר טיפוס, היה הרבה טיפוס. תחרות מורכבת, וגם התחרות הספציפית הזאת בנויה מאוד מאוד שונה מהתחרות של ה-UTMB. ב-UTMB, שזה התחרות מסביב למון בלאן, יש עליות ירידות, עליות ירידות, עליות ירידות, אבל רוב העליות והירידות לא ארוכות מדי. פה, עלייה, אנחנו נפגש איתו בקילומטר כנראה 75, אבל אצלו בשעון זה כבר הראה איזה 78, והיה לנו 6 קילומטרים פחות או יותר במישור, ואז התחילה העלייה הראשונה. העלייה הראשונה הייתה עלייה של 1,600 מטר, מגובה 1,000 ל-2,600, בשיפוע ממוצע 20%. זה בסדר? נשמע עזוב? מתחילים את זה, התחלנו את זה לפנות בוקר, אני נפגשתי איתו, ואני עוקב אחריו בדרך, אני נפגשתי איתו ב2:45 לפנות בוקר, ומתחילים לרוץ, ואנחנו מתחילים לטפס שעה אחרי זה פחות או יותר. ואז מתחילים לטפס, והטיפוס הוא ארוך, אז... והקטע המעניין הוא שבתחרות עצמה היו 118 גברים ו-16 נשים, סיימו 8 נשים ו-59 גברים, בדיוק 50%, בדיוק חצי, ורוב האנשים נפלו בדיוק במקום הזה, כי הוא מאוד מאיים הדבר הזה. ומי שלא מוכן לזה נפשית, לסיפור הזה, גם נכנסנו לתוך היום, וגם היה ביום חם, ממש חם היה למטה, ממש חם. זו הייתה נקודת המשבר הראשונה של עידו, טיפלנו, אבל, וזה לא פשוט, וכשאני אומר 20% ממוצע יש גם יותר. ובסוף הגענו לצלב הראשון, שאליו היה צריך להגיע, קצה ההר למעלה ב-2,600, או 35 או 53, אני לא זוכר, אבל זה לא כל כך משנה, זה אותו דבר בסוף. הגענו לדבר הזה, והיה צריך לטפל כל הזמן דברים בדרך, כל הזמן בדרך. ואז מגיעים לזה, ואז יורדים ל-1,500, אבל גם זה, למרות שבמפה זה נראה מאוד קצר, הירידה היא לא נגמרת, כי בפועל היא הרבה יותר ארוכה ממה שאמרו בתוכנית מקור שלהם. עכשיו, עידו גם רץ בשעון שלו עם התוכנית, עם ה-PPX, אבל הסתבר שהרבה מאוד, הרבה קטעים בדרך, הוא פתאום אמר לנו, you're off course, כי הם שינו את הדברים תוך כדי כמובן. רקבנו אחרי הדגלונים,
התפקיד הגדול שלי היה בתוך הסיפור הזה, תכף נדבר על התפקיד שלי, אבל רק לוודא שאנחנו לא הולכים לאיבוד בשום שלב. היה לי תפקיד נוסף משמעותי, אבל תכף נדבר עליו. ואז איכשהו מגיעים ל-1500, ואז משם מטפסים חזרה ל-2000 ומסתובבים בין 2000 ל-2400 ב-20 ומשהו קילומטרים הבאים. וזה בתוך הערים, וזה גבוה, זה ממש גבוה. פה היה נקודת המשבר השנייה של עידו, המשבר השנייה והאחרונה שלו. כאילו שתי נקודות משבר, זה השנייה, וגם אותה תפעלנו. עוד פעם, התפעול הטכני פחות מהותי פה. מה שחשוב פה זה לשמור על קור רוח בתוך הסיפור הזה, לא להיבהל מהדברים האלה. ומשבר זה אומר שהוא נעמד ולא מסוגל לזוז. וזה הכוונה משבר. זאת אומרת, זה ברמה הזאת, וכולנו מכירים את הדברים האלה. זה משבר. זהו, ואיך מתפעלים את זה? וצריך לזהות את המשבר, כי יש כל מיני סוגים שונים של משברים, וצריך לדעת לזהות אותם ולמצוא להם פתרונות תוך כדי תנועה. אבל זה בדיוק הניסיון שמאפשר לעשות את זה. אז היה לנו, בלילה היה קצת קר, ביום היה חם, אחרי זה מגיעים לערב, עושים איזה סיבוב, ועולים חזרה, ושם פוגשים את הצלב השני, וכשחושבים שזה נגמר בצלב השני, מגלים שיש את הצלב השלישי, ולהגיע לצלב השלישי, אנחנו מטפסים בידיים וברגליים, זאת אומרת, סקרמבלינג אמיתי, כשמצד אחד יש מצוג של 1500 מטר, כזה, ואנחנו על קצה המצוג וצריכים לטפס ככה, ובצד השני זה יורד רק ב1000 מטר. אז לא כזה סיפור. אז אם נופלים, עדיף ליפול ימינה ולא שמאלה, כי מתגלגלים רק ב1000 מטר. זה המקום שהיה לו בעצם איזשהו משבר שלישי, לא כל כך משבר, אבל משהו שהשפיע על המשך הריצה, כי מהלחץ הוא כל כך תפס את עצמו. עכשיו, אני מאוד אוהב את הדברים האלה, אבל אני גם בא מטיפוס. אני אוהב את זה, זה לא מלחיץ אותי בשום צורה. אבל הוא לא מגיע מזה, ובשלב הזה גם נתפס לו הגב כתוצאה מזה. שזה תפעלנו באחת התחנות למטה, כי היה שם חובש, ושאלתי להם, יש לה איזה בנגה או משהו כזה, אז היא אמרה לי, לא, ויש לי טייפ. יעזור לך? אמרתי, כן, תני לי טייפ. אז חבשתי לו את הגב עם טייפינג, עשיתי לו טייפינג, שגם זה היה נחמד. אז יש המון דברים להתמודד איתם. עכשיו, כשאנחנו נמצאים בחלק של הסקרמבלינג הזה, כמו שאנחנו מתחילים אותו, גם מגיע גשם קטן. לא גשם גדול, אבל גשם הגיע. אז גם חטפנו קצת הגשם הזה, אבל זה כל הזמן להתמודד עם משהו, זה כל הזמן משהו קורה. עכשיו, בגלל שזה מרוץ קטן, גם לא רואים אנשים, ואתה לבד לגמרי בשטח, לגמרי לבד בהרים, שזה בעיניי מה שעושה את זה נחמד דווקא. למרות שאני לא כך אהבתי את המסלול, אבל התחושה שלי במסלול הזה היה שאין בו יופי, אין בו היגיון. זה סתם כאילו אוספים קילומטרים. עושים כל מיני דברים כדי להגיד שהצליחו להגיע ל-160. זו הייתה התחושה שלי. לא, נגיד, במון בלן זה ברור, צריך לעשות סיבוב, אין ברירה. אבל הם גם בנו את זה במון בלן, וגם אותו במון בלן היה אפשר לבנות את זה אחרת, שזה יהיה מבאס לתחת, אבל פה, במון בלן בנו את זה מאוד יפה. האחרונים במון בלן, מי שזוכר, יש את העלייה האחרונה על זה, קול דה מונטט, שזה נמצא לגבול עם שוויץ, אז מגיעים לשם, מהעירה שנקראת טריאנט בצד השני, ומשם אפשר היה לרדת ולרוץ בעמק, אבל לא, נשארים לאורך המצוק, נשארים למעלה, ואז את הקילומטרים יורדים, זורמים לתוך העיר, שזה כיף מאוד גדול. פה מגיעים כבר לגובה של העיר, הכפר שבו זה התחיל, שנקרא פיש, אבל עדיין יש 15 קילומטרים, ואתה עולה, יורד, עוד אספנו 1000 מטרים ב15 האחרונים, ולעלות לרדת. אז זה כזה תחושה של זה לא נגמר, שזה סתם עורכים אותנו בעניין הזה. גם אחרים דרך אגב התלוננו על זה, שזה היה מבאס מהבחינה הזאת. אבל הרעיון הוא שזה כל הזמן צריך להתמודד עם זה. כל הזמן יש משהו להתמודד איתו. עכשיו, אני לומד כמו תמיד, אני לומד מסתכל על המפה, שבכל תחנה גם יש את ההסבר של מה אתה אוסף לתחנה הבאה, וגם היה לי אקסל קטן כזה, עם התחנה הבאה אנחנו עולים 1500, יורדים 400 וכדומה. כדי שאני אדע פחות או יותר, ובשעון יש מד גובה. עידו רץ עם הכל מתוכנת לתוך השעון שלו, כמובן שאחרי כ-40 שעות השעון נגמרה לו הסוללה, למרות שבדרך כלל ניסה לטעון אותו, זה היה ברור שזה הולך לקרות, וזה גם היה חלק מהשיחה שלי איתו, כי אני חושב שחלק מהעניין זה להשתמש כמה שפחות מכשור בתוך דבר כזה, אלא ללמוד לזרום בתוך הסיפור הזה, ללמוד להיות כמה שיותר מכנים, כמה שיותר פחות לסמוך
על דברים חיצוניים, כדי להבין בפני מה עומדים. אני רוצה לדעת כמה אני צריך לטפס, כמה אני צריך לרדת, אין שום בעיה, יש לי אקסל, אני מסתכל על האקסל, כתוב לי, זה פלוס, זה מינוס. בצורה היה צריך בשעון, והשעון לא אומר לו שאתה יורד מהמסלול, כן יורד מהמסלול, ודרך אגב, בחלק הראשון הוא גם פספס חלק מהמסלול, גם עשה איזה טעות קטנה, של איזה 1.5 קילומטר, עם השעון, עם הכל. אז לכן אני תמיד מעדיף להיות עם כמה שפחות, להכיר את הדבר הזה ולהשתמש בקופסה הזאת. התפקיד שלי בתוך הסיפור הזה זה כל הזמן לראות אותו ולראות מה הוא צריך בכל רגע נתון. אז נגיד בלילה הראשון כשרצנו, לפנות בוקר, ראיתי שהוא מתחיל לנקר. אז מה אני עושה כשהוא מתחיל לנקר? הוא מתחיל לספר סיפורים, מורק, נכון? מורשת קרבית של כל מיני תחרויות, כל מיני דברים, כל מיני סיפורים, רק כדי, ואני מזיין את השכל, ואני מדבר. זה מצחיק היה, כשהפגשנו עם אשתו אחרי התחרות, היא אומרת לי, אבל מה עשיתם כל הזמן הזה? מה דיברתם? אז עידו חושב רגע, אומר, אני חושב שהמשפט הראשון שהוצאתי בפה היה בקילומטר 130. זה פחות או יותר זה מה שהיה. אני זה שפשוט דיברתי בלי סוף. אז היו מקומות שבהם דיברתי כי ראיתי שהוא זקוק לזה, שכל הזמן צריך להישאר ער ומחובר, והרבה מקומות שפשוט נתתי לו שקט, או שרצתי קדימה או שרצתי אחורה, נתתי לו לעשות את שלו, והרעיון היה כל הזמן לראות, גם כשאנחנו לא הולכים לאיבוד, לא ביום ובטח שלא בלילה. עכשיו, חלק מהמקומות הסימונים טובים, חלק מהמקומות הסימונים פחות טובים, וצריך כל פעם לחפש את הסימון הבא, ולא תמיד כשאני עובר סימון אחד, הסימון הבא נגלה, אלא צריך לפעמים לרוץ כמה דקות עד שהוא מגיע, וזה כל הזמן, כשאני לא רואה את הסימון הבא, זה כל פעם לזכור איפה היה הסימון הקודם, שאני יודע לאיפה לחזור, אם אני צריך, וזה כל הזמן להיות בריכוז מאוד גבוה לאורך דבר כזה. זה התפקיד היה. וכמובן שלא להגיע למצב שבו אני מגיע לאיזשהו משבר. ואם אני מגיע, לתפעל אותו בלי שהוא מרגיש בכלל שאני במשבר. הדבר היחידי שהיה המשבר היחיד שהיה לי בתוך הסיפור הזה, זה בקילומטר ה-130 שלו, קילומטר ה-60 שלי, פשוט נמאס לי. היה לי וזה ירידה של 11 קילומטר שיורדים בה 1,400 מטר. פשוט יורדים ויורדים, זה שביל לבן היה. וזה לא נגמר הדבר הזה, זה פשוט לא נגמר. ובשלב שבו היה עם גב תפוס וכל זה, וזה באמצע הלילה, זה לקח איזה 3 שעות הסיפור. 11 קילומטר, 3 שעות, וזה מה שזה לוקח. אז זה כל הזמן לתפעל את הדבר הזה, ולראות כל הזמן, זה לראות מה אני חווה, כי חלק גדול מבחינתי בכל הסיפור הזה, בכל ההרפתקה הזאת, כל ה-11 יום האלה שהייתי בחוץ, היה מצד אחד לחוות חוויה, ומצד שני גם כל הזמן to observe, כל הזמן לצפות בעצמי במה אני חווה. כל הזמן להפעיל את הצופה הזה בצד, בתוך התהליך הזה. כי בעיניי זה המהות של מה שאנחנו עושים. זאת אומרת, בעצם להיות במצב שבו אני במדיטציה כמעט מלאה של 11 יום. מה שנקרא ויפאסנה, זה בדיוק הויפאסנה. כל הזמן להיות בצפייה. רוב הזמן הייתי בעצמי לבד, כמעט ללא שיח עם אף אחד אחר, די מנותק מהעולם, זה היה ויפאסנה לכל דבר הדבר הזה. אני יכול להגיד דרך אגב, וזו הייתה לי הפתעה מוחלטת, באמת הפתעה, שהכמעט 90 קילומטרים שרצתי, לא היה לי קשים בשום שלב, לא היה לי קשה פיזית בשום שלב, וזה מאוד הפתיע אותי. ציפיתי שיהיה קשה, כי התאמנתי, לצערי החודשיים האחרונים לא הצלחתי להתאמן כמו שרציתי, כי החיים עצמם תפסו אותי, המון דברים שהייתי צריך לטפל בהם, כולל טיפול בהורים, כולל 2 סיבובים בישראל שלא היו צפויים, אחד מהם לא היה צפוי, כולל הרבה דברים אחרים שקרו תוך כדי, וראיתי שאני כן משלם מחיר, ואמרתי, אני עושה את הכי טוב שאני יכול לעשות בתוך הדבר הזה, ותקווה שאני באמת אעמוד בסיפור הזה. אבל בכל רגע נתון גם ניסיתי להיזכר מה הדברים הכי חשובים, מה הכי חשוב בתוך הסיפור. וזכרתי שהכי חשוב בתוך הסיפור, מעבר לחוסן המנטלי, אנחנו תמיד אומרים את המשפט הזה, הכל בראש, הכל בראש, הכל בראש, אבל התשובה היא כן, הכל בראש בעניין הזה, אבל אני באתי למקום הזה, לתחרות הזאת, ממקום הכי מחוזק, או עם הראש הכי מדויק שאי פעם התחרתי בחיים שלי, או אי פעם עשיתי משהו בחיי, שהגעתי לי מתוך מקום כזה. ולכן אני חושב שפיזית הייתי בסדר גמור, לא הייתה שום בעיה פיזית. למעשה אני עוד לא קרסתי, אני מחכה של הקריסה שתגיע, אבל עוד לא קרה כלום, עוד לא קרסתי.
הבוקר כבר רצתי רגיל. יצאתי לרוץ עם הכלבים בבוקר. ריצה רגילה. הכל היה בסדר. בדרך כלל רצתי את הכל עם הנעליים שלי, עם האלטר שלי, בלי גרביים, כמו שאני תמיד רץ. לא הייתה לי בעיה בשום מקום, לא כאב לי כלום, לא הפריע לי, וזה נעליים מינימליסטיות, זה לא נעליים למרחקים ארוכים. לא הפריע לי בשום צורה. כלום. דברים שעברתי באימונים, שום דבר לא עברתי בתחרות עצמה. כלום. אז אנחנו תמיד אומרים, קשה באימונים, קל בתחרות. אני בכוונה מתעלם מהשפה הצבאית, למרות שאמרתי מורשת קודם, אני שמתי לב. אבל זה בדיוק מה שהיה, וזכרתי בכל רגע נתון שהדבר הכי חשוב זה להיות מספיק חזק פיזית. נפשית ברור, וגם עשיתי את ההכנה המנטלית כל הזמן, אבל החוסן הפיזי הוא החלק הכי חשוב בתוך הדבר הזה. כדי שהגוף יעמוד, וזה לא משנה מה הקצב. בסוף כדי שאני אהיה מסוגל לעשות 90 פאקינג קילומטר, עם כ-7,000 מטר עלייה וירידה, אני צריך שהגוף יהיה מסוגל לעמוד בחרא הזה. הוא צריך לא להתפרק מזה. פשוט לא להתפרק. והוא לא התפרק. בשום צורה הוא לא התפרק, למרות, כמו שאמרתי, גילי המתקדם. לא, היה לי יותר קל מרוב התחרות שעשיתי בחיים שלי במרחקים הארוכים. אז זה נכון, זה לא היה קצב שלי, זה היה קצב יותר איטי, מסכים. ועדיין, זה לא משנה. אז נכון שהיו לי תוכניות והשתמשתי בכל הדברים שאני יודע, בכל הטריקים שאני מכיר, אבל זה לא משנה, השתמשתי בכל הטריקים גם במקומות אחרים בחיים. אין לי טריקים חדשים בשרוול. גם היה לך אבל תפקיד, זה אולי גם עזר. גם זה בטוח עזר, וגם זה חלק מהחוסן המנטלי, אבל באותה מידה, בסוף, אם הגוף צריך לעמוד ב-90 קילומטר, הוא צריך לעמוד ב-90 קילומטר, וזה 90 קשים, זה לא 90 קלים. זה 90 מאוד מורכבים. אני רוצה גם להזכיר שזה 70% מהריצה הייתה בגובה מעל 2,000, שגם זה לא פשוט, ו-80% או יותר היה בסינגלים. זה לא ריצה שביל לבן או אספלט או משהו כזה. זה כל הזמן להיות בריכוז מאוד מאוד גבוה, לא ליפול. כי זה סינגלים שבהם, אם נמצאים בתוך עצים, זה בדרך כלל הרבה שורשים, וברגע שעולים מעל גובה העצים זה אבני צפחה, לאבנים, המון אבנים. ודרך אגב, הדבר המעניין שהיה בשוויץ זה לא יודע אם שמעתם, אבל גם בשוויץ היו שריפות. דרך אגב, בדיוק באזור שרצנו בו. בשלב לא היה ברור אם נצליח לעשות חלק מהמסלול. והסיבה שהיו שם שריפות, הסתובבנו שם בערים, וזה יותר הזכיר את אפגניסטן מאשר הזכיר את שוויץ. הכל יבש. אני מעולם, ורצתי, יש לי כמות אדירה של שעות בגובה 2,000 פלוס בחיים שלי. בחיים לא רצתי בתנאים כאלה שזה כל כך יבש. שכל הנחלים יבשים, הכל יבש, הכל אדמה, צחיחה. זה היה מטורף, כל העשבייה הירוקה, אתם מדמיינים את Is There Alive, מדמיינים אותה, שר עליו ומרקדת לה, מפזזת לה, ג'ולי אנדרס מפזזת לה בהרים באוסטריה, והכל ירוק מסביב, וזהו, שלא היה ירוק, היה צהוב מסביב. זה הזוי, זה מטורף. זה יותר כמו לרוץ באפגניסטן מאשר לרוץ או במרכז האסיה כזה, מאשר לרוץ באלפים. זה היה מוזר, זה היה נוף אחר ממה שאני מכיר. שנת אל ניניו היא תמיד שנה קשה. היא תמיד שנה מוזרה. שנת אל ניניו, ושנה הבאה תהיה שנת לניניה, אז גם זה תהיה שנה אחרת. אז אם השנה היא שנה מאוד יבשה, שנה הבאה כנראה תהיה שנה מאוד רטובה. זה בדרך כלל מה שקורה. שנת אל ניניו, אבל בצורת גדולה. אני בחודשיים האחרונים לא הפסדתי כמעט אף יום גלישה פה, כי כמעט לא היו גלים הקיץ הזה. לא גלשתי כי לא רציתי לעשות שום דבר שהוא לא לרוץ, לא עשיתי שום דבר, וחדר כושר כמובן, כי אמרתי שצריך להיות חזק פיזית. אבל זה נכון שהיה תפקיד, אבל זה לא פעם ראשונה בחיים שאני לוקח תפקיד כזה של פייסר, כל מיני תחרויות. זה נכון, אבל עדיין יש משהו אובייקטיבית שצריך להתמודד איתו.
והוא לא היה קיים שם, הוא לא היה. מבחינתי התחרות הייתה, מהבחינה הזאת הייתה משעממת. כי אני תמיד אומר שאנחנו עושים את התחרויות סיבולת, גם כדי להתמודד עם הסבל. אני חושב שזה חלק מהעניין, זה לא להגיד אני מקווה שלא לסבול, אלא לראות, אוקיי, כשמגיע הסבל, מה אני עושה עם זה, איך אני פותר אותו. בשני ה-UTMB שעשיתי, הגעתי שם, היו לי משברים. פתרתי תוך כדי, אבל היו לי משברים. פה לא היה כלום. דרך אגב, עוד דבר שעזר לי, שהקפדתי מאוד על ציוד טוב. הפעם, זה שאני צריך ציוד טוב. אבל את כל הציוד הטוב שלי קניתי בדקטלון. לא מותגים ולא כלום. והציוד היה מעולה. עבד לגמרי בצורה מושלמת. וכמובן שזה זול ברמות שזה מצחיק, לעומת הציוד של כל המותגים למיניהם. אני תמיד צוחק, הווסט שרצתי איתו, הוא היה מצוין. עלה לי 19 יורו. וסט מצוין, שאני רצתי איתו כבר איזה שנתיים. מעולה. כמה ליטר? 10 ליטר. זה מה שצריך לריצה כזאת. אני לא הייתי צריך יותר, וגם הציוד החירום שהייתי צריך, ועברתי על האתר ודאגתי שיהיה עליי את כל הציוד חירום שצריך לתחרות הזאת. צמיחת מילוט, עזרה ראשונה, מעיל גשם, הכל, אבל הכל made in Decathlon. בכלום כסף. והכל עבד. הכל עבד מצוין. אז אני יודע שלא הייתי אופנתי, ולא הייתי קול בעניין הזה, אבל הייתה חוויה גדולה לרוץ, חוץ מנעלי ריצה שהקפדתי עליהן, עוד לא ניסיתי מעולם את הנעליים של דקטלון, עוד לא הרגשתי סיבה לזה, מכיוון שבינתיים אני יכול באותם מחירים לקנות נעליים של דברים שאני יותר רוצה. אבל מעבר לזה, היו לי מכנסי ריצה מעולים שלהם לשטח. יש להם מכנסי ריצה הכי טובים שרצתי איתם עד היום, עם כיסים מסביב, וחולצת תרמית שלהם. היה מעולה. השתמשתי בכל, והכל היה פשוט, מצוין. הכל ביחד לא עלה לי 100 יורו. רגע, והפנס? פנס קניתי של פצל, את ה-top of the line. את הנאו של נאו פלאס, לא יודע מה. פה אני לא משחק, אני רוצה הרבה לומיננס, אני רוצה המון אור בלילה. למרות שבסוף לא השתמשתי בדרגה הכי גבוהה, לא היה צורך. אבל היה לי גם פנס רזרבי, שני. לא ידעתי כמה זמן הבטריה תחזיק. למרות שרצית שעתיים ומשהו בלילה הראשון, וזה 8 שעות בלילה השני, ולא הייתה שום בעיה. ועדיין יש לי 30% או משהו כזה בבטריה. אבל גם קניתי פנס שני, זול, ב-15 יורו בדקטלון, נטען. זה הפנס רזרבי שלי היה. אז הקפדתי על כל הציוד. הציוד עבד טוב. קצת מהאוכלים. אז לקחתי איתי 10 ג'לים, דרך אגב, אני עברתי לג'לים של מורטן, והם פשוט מעולים, הכי טובים שהיה לי עד היום. מורטן, בכל התחרות אכלתי ג'ל אחד. לא נגעתי בהם, בשלב פשוט אהבתי אותם, לא הייתי צריך אותם. ככה, אני אכלתי בתחרות, הכנתי לי 4 גלילים של סושי, אורז בתוך הצעה עם אבוקדו וסויה, זה עבד בסדר, מה שזה עשה זה ירד לי טוב, פשוט ירד לי טוב, וזה נותן מלא קלוריות, כי זה 500-600 קלוריות לכל גליל כזה, זה הרבה. וזה... מינרלים טובים. נכון, יש הכל יש בזה. זה מה שאכלתי בתחנות, אכלתי כן בתחנות, מה שהיה להם בתחנות היה להם מרק לא עוף, היה להם מרק כמו מרק עוף, אבל מירקות, מרק ירקות, זה מה היה בכל תחנה מרק ירקות כזה, אז בכוס של דקטלון מילאתי לי מרק ירקות בכל דבר כזה, ועוד פעם גם זה, מה זה המרק הזה? המרק הזה הוא בעיקר מינרלים, הוא בעיקר מלחים, כי זה הכל חומרי טעם וריח, אין שם שום דבר שקשור בירקות.
זה בעיקר מלח, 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 זה מה שיש שם. אז הקפדתי לשתות 2-3 כוסות כאלה כדי להחזיר מלחים כל הזמן. זה היה, והדבר האחרון שאכלתי בעיקר היה לחם עם שוקולד. היה להם בכל תחנה לחם, היה M&M's. אז אכלתי זה של לחם פעם, כן, זה של פעם. כן. לגמרי. דרך אגב, היה לי פעם חצי איש ברזל, שעשיתי את כולו בקטע, זה היה במונקו, כולו עשיתי על קולה ו-M&M's. היה לי גם כזה, ב-2005. החלטתי שאני משתולל. סתם בשביל הקטע, לראות איך זה עובד, וזה עבד בסדר. קצת שילמתי מחיר בריצה בסוף באותה תחרות, אבל זהו. אז זה מה שאכלתי, בעיקר מה שאכלתי. זה מה שאני אכלתי. עידו אכל בערך אותו דבר, פחות או יותר אותו דבר, סושי אחד הוא אכל, לא היה לו טעים, אז הוא לא קיבל את הבאים. אבל קצת, נגיד בתחנה לפני האחרונה הרגשתי שאני חייב עוד יותר מלוח. היה להם צ'יפסים מלוחים, אז פשוט דחפתי צ'יפסים במרק. הרגשתי שאני זקוק פשוט לזה. אבל לחם, וכבר לא יכולתי יותר לראות, הפסקתי מהM&M's. ואז הרגשתי בתחנה האחרונה שלא אכלתי כלום, אמרתי, יצאתי מהתחנה והרגשתי שחסר לי ויש לנו עוד זמן. אז אכלתי ג'ל. זהו. לא כל כך הרבה אוכל, לא צריך הרבה אוכל. אחת הטעויות שאנשים עושים זה אוכלים יותר מדי ולעיתים קרובות מדי, ואז חוטפים כאבי בטן. וגם כך, הבטן מתנפחת, כי הגוף לא מצליח לעכל את הכל בצורה טובה, והכל נשאר תקוע בקיבה, ולוקח לו המון זמן שהוא יורד, וצריך הכל במנות קטנות כדי שהוא לאט לאט יצליח להעביר את הכל הלאה לגוף. גם זה לא פשוט. אבל גם לא הייתה לי שום בעיה של אוכל, לא היה לי שום בעיה שום בשלב, לא בחילות ולא כאבי בטן ולא נתקע לי כלום, וגם זה הייתה הפתעה. אז לא השתמשתי במקלות, למרות שאני חושב שהייתי היחיד בתחרות בלי מקלות. הייתי היחיד שם. אני בא כן, מה... האמת שלא כולם, לא כולם משתמשים במקלות. הסתכלתי על זה, לא יש, הרוב כן, אבל יש כאלה שלא. אז האסכולה גם האמריקאית, בחזקים. נכון, האסכולה האמריקאית היא בלי מקלות. האמריקאים אומרים, צריך לעשות את זה נקי, בלי כלום, בלי עזרה. זה נשאר בקטע הזה לאסכולה האמריקאית. אני לא מרגיש שיש מקלות. דרך אגב, היו מקומות שהיו טכניים מאוד, ואני אמרתי לי, עכשיו קפל את המקלות, שימו אותם מאחור, כי הם רק מפריעים. תשתמש בידיים. מקומות נגיד שצריך לטפס, המקלות רק מפריעים, רק מציקים. ואפילו אני יודעת משמונים. נכון? אז זה לא... ולא הרגשתי שהייתי זקוק למקלות בשום שלב. גם צריך לזכור שהבעיה הגדולה של מקלות זה שכשמגיעים לגובה גבוה, הם מפעילים הרבה מאוד שרירים מאוד גדולים. הם צורכים הרבה חמצן השרירים האלה. וכשנמצאים ב-2600, לא בטוח שזה הדבר הכי אפקטיבי שאפשר לעשות. יכול להיות שעדיף לרכז את האנרגיה בשרירים, רק בשרירי רגליים, ולצרוך פחות חמצן, כי אין מספיק חמצן. אז זהו, ואחרי זה נגמרה התחרות, חזרתי חזרה, הגעתי חזרה ב16:45, ואני מתקלח בדרך כלל בקרוון, אבל אי אפשר להתקלח מקלחות ארוכות, החלטתי שאני מתקלח במקלחת של הפארק, אבל שם הם גובים פרנק שוויצרי על כל 4 דקות, אז השתוללתי, לקחתי 2 פרנקים, עשיתי מקלחת של 8 דקות שלמות, כן. להוציא את כל הלכלוך ממני. נכנסתי למיטה לישון, לא הצלחתי להירדם, ישנתי לשעה, קמתי את היום רגיל, עברתי יום רגיל, בערב ישנתי, לא ישנתי הרבה גם, ולמחרת בוקר קמתי והתחלתי לנהוג. וגם פה עוד היה איזה קרייסס קטן עם הקרוון, פתאום גיליתי שבאחד הצמיגים של הקרוון אין לי אוויר בכלל, זה ירד לאפס. אז השאלתי משאבת, כי אין לי קומפרסר, השאלתי משאבת אופניים ממישהו בפארק, וניפחתי את הגלגל, ואז הגעתי לתחנת דלק הקרובה וניפחתי עוד קצת, ועם זה נסעתי עד הבית. רק לטפל, לא משהו מסובך, לא לטפל. למדת דברים על הקרוון שלך. בדיוק,
יש רשימת דברים. בדיוק. אז אתה צודק לחלוטין, כי אחד הדברים שאני הולך לעשות זה לקחת אותו שבוע הבא, לקחת אותו למישהו פה שמתקן קרוונים, לתת לו רשימה של דברים שאני רוצה שישפצר מחדש, יסדר לי בקרוון. זה באמת פעם ראשונה שבאמת זה היה hardcore בקרוון, ולא לנסוע מהבית לפארק, שעתיים, ואפשר להתחבר לחשמל. נכון? ונהגתי, יש לנו 2 מכוניות, נהגתי במכונית שיותר חזקה. ידעתי שיהיה לי יותר קל לנהוג את הנהיגה הזאת. ופשוט אני אוכל לנסוע יותר טוב. וגם בגלל שהמכונית יותר חזקה, היא צורכת פחות דלק, כי היא צריכה להשקיע פחות אנרגיה ולסחוב את הקרוון, למשוך את הדבר הזה. קרוון דרך אגב שוקל בערך 1,000 קילו, בערך טונה. שוקל יבש שזה 800 ו-850 או משהו כזה, וכל הדברים זה בערך טונה. זהו, זה היה חוויה... כן. כן, חוויה מדהימה, נתנה לי הרבה מאוד כוח להרבה שנים קדימה, מבחינה הזאת של כל המשפטים האלמותיים, גיל זה רק מספר וכל הדברים האלה, אני ממש מרגיש כך. ואפשר להמשיך לעשות דברים רק אם ממשיכים כל הזמן לתפעל את הגוף כמו שצריך, לתת לגוף, לנפש, לכל המערכות, את מה שהן צריכות. המכונה הזאת יודעת לעבוד בצורה מופלאה לגמרי. מופלאה לחלוטין. ונותן לי, לא שהייתי זקוק לזה, אבל נותן לי עוד חיזוקים מאוד גדולים לעבודה שאנחנו עושים פה, לעבודה שאני עושה בעצמי, לעבודה שאנחנו עושים פה, שזו הדרך, זה נתן לי, והיה לי למה להשרות את זה, כן? כוחות מדהימים זה נתן לי. ולתזונה הטבעונית כמובן. תראו, צוחקים, אבל הגוף לא מתמודד עם שום דלקתיות. ברגע שאין דלקתיות, הגוף יודע להתמודד הרבה יותר טוב עם התאוששות של כל דבר שאנחנו עושים. גם כל פעילות ספורטיבית שאנחנו עושים מייצרת דלקתיות בשריר. זה התהליך. וההתאוששות של הגוף היא זו שבונה את הגוף מחדש, מחזקת. אבל אם הגוף צריך כל הזמן להתמודד עם הרבה דלקתיות אחרת שיש, בדרך כלל דלקתיות במערכת העיכול, כי אנחנו אוכלים דברים שהם דלקתיים. דרך אגב, איך אנחנו רואים אם יש לנו דלקתיות או לא? מאוד קל, תעמדו מול הראי, תוציאו את הלשון, אם אתם רואים שיש לכם שכבה לבנה על הלשון, יש דלקתיות, והכי קל בעולם לראות את זה. וככל שהשכבה היא יותר עבה, יש יותר דלקתיות. ברפואה סיעודית אנחנו קוראים לזה דמפנס, לחות, אבל לחות זה אומר דלקתיות בגוף. וברגע שאין דלקתיות, וזה עוד דבר שאני חווה, שאני לא חוויתי, אני אומר, זה משהו שמפתיע אותי כל פעם מחדש עם התזונה הטבעונית. הגוף מתאושש ברמות שאני פשוט לא מבין. רצתי הבוקר, היה לי קשה לב ריאה, הרגשתי שהגוף תשוש עדיין, אבל הרגליים, השרירים, היו כלילים. הרגליים היו כלילות. הייתי כל כך מופתע מזה. כאילו לא נשאר כלום. אז גם אני מתרגל יוגה כל יום כמובן, בין פעם לפעמיים ביום, וכל הדברים האחרים שאני עושה. אתה עדיין עושה הערקה? אני לא צריך לעשות הערקה, כי אני מסתובב המון יחף, המון במים, ואני ישן על סדין הערקה כשאני בבית. כן, זה היה... לא, כן, אבל רק עכשיו הגעתי הביתה, לא היה לי את זה. אבל בקרוון, זה לא משנה, אני כל הזמן יחף על הקרקע, על דשא, אני כל הזמן עם הערקות. זה חלק גדול מהמהות שלי. וזה מדהים. זה נותן חיזוק מאוד גדול לדרך. לא שאני זקוק לדרך, כי לחיזוקים האלה, כי אני בכל מקרה בחרתי בדרך הזאת, אבל זה מדהים לראות איך זה עובד.